Hello guys, today I just want to tell you just all the viewers there are some of them they're talking Hebrew, so all something to the video I will do video I'm talking Hebrew, okay? And וכולם שלא שמעתם שהחברים שלי בישראל אז לפעמים אז אמרו לי שאני מדבר באנגלית בכל הסרטונים, אז רק רציתי להגיד שאני רק צריך שאני אעשה סרטונים בעברית לפעמים וגם באנגלית, אז זה מה שרציתי להגיד. ביי!